ما قوي لا تسوبت والله ولا يخم. يلا با الحمد لله. كيف حالك؟ مش لمخة؟ أنا تعبان. كنا تعبانين. أنا لدى إفانية تودا بكبون. هل لدى إفانية أخشب؟ لا أمرو لي عدسوم تومبيل عد قديمة قصات. بإذا كده تلودا إفانية أخشب؟ أنا بشوت أنا قلت لقيد لك عشان يكفاد ريا كودم كول ואני עובד בדיאלוג בחשיכם, אתה מכיר, במזון הילדים חולון. אז איך יצאת הטרמפים? איך נכנסת לאוטו? אני מאמין לך. לאן אתה צריך עכשיו? אני צריך ערבי. לוקחים אותך לערבי. אם אתה לוקח אותי לערבי, אתה יורד איתי לשתות קפה. כך אנחנו נעשה את זה. הזכר. סגור. אז אני אגיד לאישה שתכין לנו את הקפה. מנאל, אני אתלה את מה שבן הקויסין, חזר כהווה, בדום מן זה לא ענדה עדה. איזה עיניים יפות יש לך. תודה. אתה רואה כמה יפות? אני רואה אותך, אבל אני לא יכול להגיד לך את הצבע העיניים כמו שאמרת לי, אבל אני רואה אותך, אבל מטושטש על כל הגוף. אני נולדתי עם הבעיה. ואשתך? רואה פחות ממני, יכול להיות בגלל... היא גם, היא נולדה עם הבעיה. בגלל שהיא ילדה, עם המאמצים של הילדות, היא ירדה לה קצת. יש לי שתי בנות וילד. והם רואים? בהתחלה אמרו לנו שזה עובר לילדים שלנו, ביד מאוד בעיניים שקיבלנו את התשובות האלה. אבל הסתכלתי על עצמי, אמרתי לעצמי, אז מה אם יבוא לי ילד או ילדה עם הבעיה כמו שיש לי? איך שאני נסתדרתי, איך שאני התמודדתי, איך שאני גדלתי, איך שאני יודע את זה עליי? ככה לקחתי החלטה, ברוך השם הילדים שלי באו בלי הבעיה בריאה. שלושת הילדים שלך רואים? כן, שתי בנות, עכשיו תראו אותם וילד. יאללה שלך. אתה לא משתמש בכלב או משהו? הכלבים ממש עוזרים, לא? איפה אני אביא את הכלב לכפר אחי, כולם יברחו. רגע, אז איך עובדים החיים שלך? אתה כאילו גר בערבה? נוסע כל יום לחולון? איך אתה כאילו מתמצא במרחב? תקשיב, כאן אני למדתי את הדרך. תחנה, אני יודע איפה אני עומד. אוטובוס, אני יודע שכל רגע רוצה להגיע אוטובוס. לפעמים יש נהגים, לא מכירים את המסלול. תאמין לי, אני מדריך אותם. ואני אומר לו, זו תחנה לעצור. ואתה מרגיש שהעולם טוב אליך באופן כללי? העולם טוב, כן, באמת. אני תמיד, אני נופל עם אנשים מחמדים, תאמין. אנחנו בערבי, נכון? כן. מאפיית וקוניטוריה מואפית לחסן. עכשיו כיכר, נכון? כן, כיכר. אנחנו ממשיכים. ישר? כן. עכשיו, אחי, אתה רואה את המאפייה הזאת? כן. אתה נכנס מביניהם, מבין שני החנויות. בדיוק, בדיוק, כן. כאן עפר קצת. איפה, איפה? עוד, עוד, עוד. עוד קצת למטה. איך שאתה, איך שאתה. איזה אוטו הזה. את זה לא ראיתי. זה אתה, זה עליך. זהו, כאן לי. איפה? זה כאן. פה? ואני יכול לעמוד פה? לא, לא, שנייה, אני מפתח לך את הדלת. רגע! מה? אנחנו צריכים להיפרד פה כי הסדרה היא רק באוטו. לפני שאתה יוצא, מה החלום שלך? החלום שלי. שלום. בשבילנו, שאנחנו כבדי ראייה ועבר מה. זה משותף בין ערבים ליהודים. כשאחד נתקל, כאילו כולם נתקלים. כאילו יש דווקא דרך הדבר הזה חיבור. בדיוק, בדיוק. פייסל, שבת שלום, אחי. לא, אתם יורדים. בסדר, נבוא לקפה, אבל... אוקיי. צריך לעשות כאילו אנחנו נפרדים. יאללה, בוא לקפה. תודה רבה, איש. אני רק נפתח לכם את הדלת. ביי. ביי. אין פה ילדים? יש הרבה ערבים. שלום.